スタジオカカがお届けします。אומייגאד סאן, אני כבר מתרגש, וואו, מהיום הראשון ללימודים. זה כזה סוגוי, אני מקווה לראות הרבה גם גברים חתיכים. אוי אייצ'רי, אתה כזה הומו סוגוי. אני לעומתך רוצה דווקא ללמוד ולפתח כישורי חיים שיעזרו לי בעולם הקשה של הכלכלה בישראל. היי קונז'ניה, האם זה לא פלינט סנפאי? מה? פלאפל סוגוי? כן, וזה סוגוי! תגידו, אתם במקרה יודעים איפה נמצאת מגמת כדורת? מגמת כדורת? לא ידעתי שיש לנו מגמת כדורת. למה נראה לכם שאני אגיד פלאפל אם אני לא הולך למגמת כדורת? אני יודע איפה מגמת כדורת, סנפאי. נהדר! קוואי סוגוי! האם תוכל להראות לי את הדרך? אוקיי. אקדמיית הסטרימינג שלי. אקדמיית הסטרימינג שלי. אז, מאיפה אמרת שאתה? יפן. וואו, סוגוי! אתה במקרה אנימה? סון גוקו. קוואי! נראה לי שהגענו, קיטן. אוי, אני רואה ששתי תלמידים חדשים הגיעו לכיתת הכדורת. מרדכי הראה להם את מקומם. שמאלנים, לא כדורת. כדורת אני אוהב דווקא. באולינג, מכירים? כאילו, לא יודע למה אני קורא לזה כדורת. באולינג, ככה כולם אומרים. תודה מרדכי סן. שקט! היום נלמד איך לזרוק כדורי כדורת כדי לפגוע ולגעת בכל פין שנמצא על המסלול, לא משנה כמה קשה הוא. סוגוי! וואו! אני הולך להיות הכי טוב בשיעור הזה, אני יודע. וואו, אני לא מאמין שאני עומד ללמוד עם האחד היחיד פלינט סנפאי. אני חייב להרשים אותו ולהיות הכי טוב בכדורת.